אוקיי. בבקשה. שבי. תודה. אוקיי, חגית. קורות החיים שלך נראים לי בסדר גמור. תודה. אז כמו שאת בטח כבר יודעת, לכל מקום יש את המבדקים הפנימיים שלו. ברור. אז כבר אני אשאל אותך כמה שאלות, ואני מבקשת אותך כקו מנחה לא לחשוב יותר מדי על התשובה. בסדר? בסדר גמור. אבל בעיקרון את מחפשת מזכירה. כן, בהחלט. אז אני מוכנה. מצוין. תעצמי בבקשה את העיניים. אין מה לדאוג, זה חלק מהתרגיל. נשמע דרך האף. ותוציאי מהפה. שוב נשמע דרך האף. ותוציאי מהפה. את מוזמנת לפקוח את העיניים. איך מרגישה? סוג של רעננות כזה. את יודעת. מצוין! אז עכשיו למעשה אנחנו מוכנות להתחיל. חגית, אני אוחזת בידי חפץ. תאמרי לי בבקשה, במה אני אוחזת? מה זאת אומרת? תשובות מהירות אמרנו בלי לחשוב. אוחזת בטלפון. יפה מאוד. ונניח שהטלפון מצלצל. את רוצה שאני ארים אותו? לא יודעת מה להגיד לך. הוא מבחינתו מצלצל. קליניקה של דוקטור ליכטמן, שלום, במה אוכל לעזור? שלום, אני רוצה לדבר בבקשה עם דוקטור ליכטמן, אני נמצא במשרד. רק רגע, אדוני, מיד אבדוק. אני עסוקה. אני מתנצלת, אדוני, אבל היא לא תוכל כרגע לקבל את השיחה. תרצה להשאיר לו הודעה? כן, תמסרי לה בבקשה. רק רגע, אדוני, אני רוצה לרשום את הכל בצורה מסודרת. כן? תמסרי לה בבקשה שאני מבקשת, תשלח לי בדחיפות את הצ'ק שהיא חייבת לי. אחרת אני אגיע למשרד ואני אשחוט את הגרון. תוכלי למסור לה את זה? רק רגע, אדוני. יש לכם שיחות כאלה? חגית, אנחנו באמצע סימולציה טלפונית. אדוני, אני די חדשה כאן. אני היית תחת חתיכת נבלה. שיהיה לכם טוב. הוא מסר לך את שמו? לא. אז איך אני אדע מי חיפש אותי? אולי רק אחרי שהוא ישחט לי את הגרון? בוודאי שאם זה היה מקרה אמיתי מיד הייתי מוודאת עם מי אני מדברת. רעיון של סימולציה חגית זה לנסות ולדמות במידת אפשר מקרה אמיתי. מקרה אמיתי. חגית, תעברי בבקשה לספה, אנחנו יכולים לשחק משחק אסוציאציה קטן. המשחקים האלה אני אוהבת. למה? היית כבר מטופלת? אני לא... אוקיי, אז שבי. מוכנה? כן. בננה היא? פרי. עגבניה היא? ירק. מספר כרטיס האשראי שלך הוא? חסוי בהחלט. טוב מאוד! אמא שלי היא? נהדרת. אבא שלי הוא? סבבה. אני שונאת! אני שונאת! מתמטיקה. תגידי חגית, לאחד ההורים יש קשר למתמטיקה? אבא שלי הוא רואה חשבון. ומה הייתה תגובתו של אביך בזמנו לכך שאת לא אוהבת מתמטיקה? הוא לא היה מאוד מרוצה. אז איך זה להיות אכזבה לאבא? אני לא הייתי... נמשיך, מה זו ויטמינית אני נטייה השמנה. היית פעם שמנה? שמנונת. מתי? בערך בתקופת התיכון. זה הפריע לך במשהו? עם הבנים. לא כל כך הלך לך. אז היית מתבגרת שמנה. שלא הלך להם בנים. והיית אכזבה לאבא. אני הייתי מתבגרת שמנמונת. לא הייתי. זה בסדר חגית, שום תקרא לה נפלה, נכון? נכון. אבל השאלה היא, האם את יכולה להגיד את זה בקול רם? להגיד מה? תגידי, אני הייתי מתבגרת שמנה. אני הייתי מתבגרת שמנמונת. ולא הלך לי עם בנים. זה בא בתקופות. והייתי אכזבה לאבא, נו תגידי, תזרקי למים! אני הייתי מתבגרת שמנה שלא הולך לה עם בנים והייתי אכזבה לאבא שלי. אני מצטערת לשמוע. ואיך אמא? איך זה שהיא נשואה לסמרטוט? אבא שלי הוא לא סמרטוט. הוא לא סמרטוט. סמרטוט. הוא לא סמרטוט. גם את סמרטוט. אני לא סמרטוט. אני לא סמרטוט. אני לא סמרטוט. תגידי את זה, תרגישי הרבה יותר טוב. אני לא סמרטוט, בסדר? באמת? טוב, אז לא. חגית, אני רוצה שתרוקדי את כל התיק מתחולתו. אוקיי. אוקיי, חגית, אני רוצה שתוציאי. תגידי מה אני מוציאה, בסדר? אוקיי. מוכנה? כן. שימי לב. מחיאות כפיים. זה מחיאות כפיים, זה דברים שהגיוני שיצאו מהתיק, חגית.
לא, תסתכלי. בתיה, ענק. תסתכלי על הפה שלי. תמסך. לא תמסך. תמסך צעיר? לא צעיר! תמסך בוגר! תמסך בוגר! תגיד, אני רוצה שתזרקי לי את כל המילים שעוברות לך לראש עכשיו! קוף, תפוס טלוויזיה! יס, הכביש! דם. מזרק, חמצן, שדה נשרף! שדה נשרף עם החיזבאללה, תני לך שדה! קסמים, קטיושות! הוציאו! תפוחי אדמה, תפוחי אדמה! אני אתן לך על משהו אחר! תפוחי אדמה! אחר! זה עמק! ברווז. את קיללת. אמרתי ברווז. המזכירה הקודמת לא קיללה יום בחייה. תלך להזדיין המזכירה הקודמת. שלום, הרי נגמרתי מהלכת. אני באמת מתנצלת, אני לא יודעת מה קרה לי. מה קרה לך? אני אגיד לך מה קרה לך. מה שקרה לך זה שאת מקרה קלאסי. מקרה קלאסי של ארגזת עם פרסה מתחקת, זה מה שאת. תראו מי שמדברת חתיכת פסיכית. יושבת פה כל היום וקודחת לאנשים במוח. שתקי. את זקוקה לטיפול דחוף. תגידי את זה, אני זקוקה לטיפול דחוף. שתקי אמרתי. קליפטומנית.